תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. לומדים היום בעזרת השם עמודים תשס"ג, תשס"ד. אנחנו נמצאים באות מ"ה, לאחר שלמדנו באות מ"ג ומ"ד על שבעה הזמנים של הנוקבה, כשהזמנים של הנוקבה מבטאים את זמן גידולה. הנוקבה זה צד הלב של האדם, או המקום של צד הבריאה. כאשר הבריאה מתוכה צריכה להוליד המשכיות, צריכה להוליד משהו מתוכה. אבל כדי להוליד משהו מתוכה, אותה נוקבה צריכה קיום. והקיום שלה מתבטא בשיטה בשבעת אלפים שנה, או שבעה ימים, או שבעה זמנים, או שבעה תמורות, עד שמביאים את הנקבה, שהיא נקראת המלכות, לידי קיום ראוי להיות מולידה. הרעיון שנקבה יכולה להוליד הוא רעיון מחודש בתפיסה החומרית, כי חומר הוא דבר קבוע שעומד מצד עצמו, ופתאום החומר הזה צריך להוליד דבר חדש מתוך עצמו. ההולדה הזו היא דומה למציאות של יש מאין. אבל כדי שזה יקרה צריך לבנות את הבריאה באופן הזה שיכולה להוליד. לשם מה צריך את ההולדה הזאת? כדי לייצר שותפות עם המעציל שבטבעו הוא בורא. כי הראש, שהוא צד המעציל בכל מקום, או צד הזירנפין, או צד התת ראשונות, הם אלה שיוצרים את הנוקבה. אבל נוקבה היא כאילו עומדת במקום, מבחינת נפש. אבל הנפש הזאת, יש לה איזושהי צורת התגדלות, עד שהיא מעצמה יכולה להוליד. הכוח שלה להוליד, יצר מצד אחד המשכיות, אבל זה נותן לה גם את הכוח לבוא לזיווג עם הזכר. אז הקשר לזיווג עם הזכר זה קשר של אהבה, קשר של ייחוד. והקשר הזה הוא הקשר שצריך להיווצר בין הבריאה לבורא, ובאופן יותר פרטי, מה שאנחנו לומדים, זה על מלכות האצילות, שהיא מייצגת את כלל הבריאה, או את כלל הנשמות, כשהנשמה היא הבסיס של כל הבריאה, וממנה נובעים הנשמות. אז אנחנו יכולים ללמוד כאילו מקרה פרטי, כאילו מקרה פרטי, איך נוצרת בכלל הנוקבה הזאת היא האצילות. אבל זה מקרה פרטי של מבט השקפתי כללי של תפקיד הבריאה ביחס לבורא. ולכן יש לזה משמעות מאוד גדולה גם לפרטים אחרים. דהיינו, איך בונים את הלב שלך? איך אתה בונה את הבית שלך? איך אתה בונה את העם? וכן הלאה. לכן זה נוגע להרבה מאוד דברים, למרות שאנחנו מדברים לכאורה דברים פרטיים, מדי פעם ניתן את המבט הכללי כדי שנוכל להשכיל בזה יותר. אז באות מ"ג למדנו את שבעת הזמנים, באות מ"ד הוא צמצם לנו את הזמנים למושג של נקבה, של ראשי תיבות, נערה קטנה בוגרת והי של הוויה, וכל, לא לפי הסדר כמובן, צמצם לנו את שבעת הזמנים לארבע, כמו שלמד גם בחלק תתבר, אבל זה קיום הנוקבה. עתה אנחנו הולכים ללמוד אותם אחד לאחד, בקצת יותר הרחבה, ואנחנו מתחילים עם הבחינה הראשונה באות מ"ה. וכך כתוב באות מ"ה על הבחינה הראשונה למעלה. נקרא את מ"ה ומ"ו, ואחר כך נלמד את מ"ו למטה, שזו אות ארוכה שבאה להעביר לנו איזשהו מושג שתכף נדבר ממנו. ונתחיל לבאר, אני קורא באות מ"ה למעלה. ונתחיל לבאר בחינה הראשונה נקראת נקודה. והיא קודם שנתקן הצילות. כי הנה אז, הכוונה היא בעולם הניקודים, שאז זה מציאות הקלקול, לכאורה הגיעה איזושהי תנועה, יש מציאות, אבל היא מקולקלת, וצריך להתעורר ממנה. אז הנקודה זה מבחינת ההתעוררות הראשונה מהמציאות הקודמת, שנלקחת מהמציאות הקודמת, אבל כנקודת התעוררות. אז היה זירנטים מבחינת וו נקודות בלבד, נפרדות זו מזו, בלתי תיקון. בלי תיקון קווים. כל אחד, אני אמלוך. כמו שמופיע בדברי הימים. כאן הודע. והיו בבחינת אות וו, אות וו של השם, של שם הוויה. ואז המלכות, שהיא ההי של שם הוויה, הייתה נקודה שביעית אליו, אל הזעיר אנפין. והייתה בבחינת עטרה, תחת היסוד שבו. עטרה זה כתר. היא הייתה תחת היסוד שלו כי היא נותנת לו את האפשרות לקבל כתר. נראה את זה בהמשך.
וגם מידתה הייתה שיעור ההתרה שביסוד. כמה שיעור ההתרה? שליש תחתון של היסוד. את זה אנחנו רוצים עכשיו לנסות להבין, איך היא עומדת בשליש תחתון של היסוד. שנראה שגם ככה היא מתחילה את עולם הצילות, וזה המקור שלה. היסוד הוא שייך לתת ראשונות, ואת המלכות היא נבנית על הבסיס שהיא עומדת בשליש התחתון של היסוד. היסוד הוא יותר צד השכל, או צד הזכר. ואם אנחנו מסתכלים, יש לנו כתר, חוכמה, בינה, תפארת, שמנויה מחסד, גבורה, תפארת, נצחות, יסוד ומלכות. המלכות הזאת נגנזה ברדלה, יצאה מאפשרות לשימוש. היסוד הזה, כל בחינה בנויה משלוש בחינות. בצמצום ב' תכף נסביר למה. ועוד מבר ברחבה נסביר למה. אתם קבלו את זה כיסוד. היסוד בנוי רק משתי בחינות, ובחינה שלישית חסרה. למה? מכיוון שיסוד, למדנו בפרצופה, מוצר ועריך. אין לו את מדרגת הבינה. ג' החלקים של כל מדרגה הם כתר, חוכמה ובינה. אנחנו נסביר למה. אבל בינתיים אנחנו מקבלים את זה כעובדה שהחלק השלישי בכל מדרגה היא בינה. והחלק הזה של בינה, בגלל שהוא צר מבינה, ארוך בחומה, אבל צר מבינה יסוד, זה הבא, אז חסר לו בינה. בגלל שאין לו בינה, לא חסר לו בינה. בגלל שאין לו בינה, הוא צר, אז השליש התחתון חסר לו. המלכות היא באה להשלים לו את השליש הזה, ולכן היא יושבת פה, המלכות, בשליש התחתון של היסוד. זה נקרא וקול, קול, הכוונה היסוד שנקרא קול. היסוד הזה נקרא קול, וקול, בשליש, זה השליש התחתון. אפר הארץ, זו המלכות, שנקראת אפר הארץ. שהיא נקראת מלכות. אז וכל בשליש אפר הארץ בא לציין את המלכות שמצטרפת לשליש התחתון של היסוד. זה נקרא וכל בשליש אפר הארץ. עכשיו הסיבות שמובילות לזה, את זה אנחנו נלמד. קודם כל הרעיון באופן כללי, זה נקרא וכל בשליש אפר הארץ. עוד מהמבר. וזהו עניין. וכל בשליש אפר הארץ. מופיע בפסוק בישעיה פרק מ', פסוק י"ב, מי מדד בשעלו מים ושמיים בזרת תיקן, וכל בשליש אפר הארץ, ושקל בפלס הרים וגבעות במוזדיים. זה הפסוק, בתוך הפסוק הזה, וכל בשליש אפר הארץ. אז עוד פעם עוד מבר, וזהו עניין בכל בשליש אפר הארץ. כי מידת הארץ, שהיא המלכות, הייתה שליש היסוד. שום מידת ההתרה. והייתה נקראת אז התרה. וזה תבין עניין, כמה שמות וכינויים שיש במלכות, וכולם אמת. כי יש שורשים הרבה אליה, כפי השתנות הזמנים. ובזה יתבהר לך איך אמרו בזוהר, כי המלכות מבחינת התרה שביסוד. והרי פרצוף הנקבה בפני עצמה, בת זוגו. אז אם הנקבה היא בת זוגו, והיא לכאורה נפרדת ממנו, איך אתה אומר לי שהיא חלק ממנו? אבל היא הייתה חלק ממנו, אחר כך היא ננצרה, אבל היא התחילה כחלק ממנו. אך העניין הוא בהקדמה אחת שיש, והיא. כי כל דבר שבקדושה, אין שורשה נעקר משם. אף על פי שמסתלקת אחר כך משם. עוד פעם, כי כל דבר שבקדושה, אין שורשה נעקר משם, אף על פי שמסתלקת אחר כך משם. חוק, כדאי לזכור אותו, ישתמש בו בהמשך. ולכן המלכות הייתה תחילה, מבחינת התרה שביסוד הזכר, ואחר כך גדלה יותר, והייתה נגדלת מעט מעט, עד שחזרה
פנים בפנים, דיינו עד שהיא התגדלה, הייתה גדולה בפני עצמה, ובאה לזיווג פנים בפנים עם הזכר. אחרי כמה זמנים, כמו שבעת הזמנים שנלמד, ולא מפני כן נעקרו השורשים הנזכרים, שהיא חלק ממנו, חלק מהתת ראשונות, מהזירנפין, מהיסוד. עוד מבר, אור פנימי. וכל בשליש אפר הארץ, כי מידת הארץ שהיא אמרה אותה הייתה שליש היסוד שהיא מידת ההתרה, כך כתוב למעלה, מסביר לנו בעל הסולם, זה צוקל. הנה, יש בדברים אלו עמקות גדולה. ויש צורך גדול להבינם. והעניין הוא כי ידעת שמסיבת עליית היתתה לעיניים, יצאו אחת מכל המדרגות, לחוץ מהם. ונמצא שלא נשאר בכל מדרגה, זולת ג' ספירות. שאין כתר, חוכמה או בינה. כך למדנו בחלק ו' ועוד כף ו' בעמוד תפתת ז' בתור א'. עוד כף ו' שם. מה למדנו? הוא אמר שיש בית כלים. כתר וחוכמה בראש. שנשארו ביסוד. כמו שאנחנו יכולים לראות כאן בציור הזה, שכאשר באנו לבנות את הראש של עולם הניקודים, אז הראש הוא גלגל את העיניים ואוזן חותם פה. אבל אי אפשר היה לבנות את הראש באופן מלא. לקחנו את הראש וחצינו אותו. את הגלגל את העיניים השארנו לראש א' יסוד, שנמצא למעלה מהטבור, ששייך לצמצום א'. ואת הראש של הניקודים בנינו רק מכתר והבבים, עדיין הוא רק מהחם. היות הוא בנוי רק מהחב. בתוכו יש גלגלת הביניים והחב, אבל הוא בנוי רק מהחב. הוא לא בנוי מראש שלם. היות הוא בנוי רק מהחב, אז כלים יש לו רק שבע. אמרנו שם את הסדר, שאוזן בינה אחד, חותם בזה עוד שבע, אבל נצח ועוד הם יחד, תראי פלגי גופה, אז יוצא שיש שבע כלים. אם כך יוצא, שאחאפ, מצד הראש, הם רק ג' בחינות. שתי בחינות מהראש נעתקו. זה שחותם אחר כך מתחלק לשש, זה עוד עניין. זאת אומרת, שאם בראש רגיל, אם בראש רגיל של צמצום א', יש לנו כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, אז אם אנחנו חותכים את הראש, ואומרים, זה כבר לא שייך, הראש שלנו הוא רק זה. כי הוא ראש קטן יותר, אז יש לנו רק ג' בחינות. הג' בחינות האלה הם כתר, חוכמה, בינה, כי מתחילים מהעליון, ואת התחתונים אין לנו. כל הראש שלנו בנוי רק מג' בחינות, כתר, חוכמה, בינה. יוצא שבגלל שכך התקבע בראש, אז כל אחד מהספירות והחלקים שיש בכל העולמות מתחת לזה, בנויים מג' חלקים. זה מה שאומר כאן. אנחנו נראה את זה רק גם בעולם הצילות, שזה קרה בין עתיק לריחנפין, כרגע אנחנו לומדים את זה מצד עולם הנקודים, כמו שלמדנו, כפי שאמרנו קודם, בחלק ו' בעוד כף ו'. עמוד תפתת ז' בתור א', שם מסביר זה. כדאי ללמוד את זה שוב, מי שלא זוכר זה. כי זה ריחנפין, של הבינה, וזיר אנפין ונוקווה, יצאו ממנה ונפלו למדרגה התחתונה כנוגע. וזה סוד התחלקות כל ספירה לג' שלישים, כתר, חוכמה ובינה. אז עכשיו אנחנו יודעים שמצד הכלים, לא מצד האורות, מצד הכלים, יש לנו בכל כלי, בכל ספירה, בכל בחינה, שלוש הבחנות. בכל גדול שלהם הם רק נפש רוח נשמה מצד האורות. אז מצד הופכיות כלים באורות, אנחנו אומרים שלכתר חוכמה, אם נסתכל על האורות, אז יש לנו נפש, רוח ונשמה. אם נדבר בהמשך על חיה ויחידה, זה יהיה במסגרת נשמה. שזה נקרא צמצום ב'.
שנשמה בכתר, ורוח בחוכמה ונפש בבינה, כי בחוסר זירה פיל מלכות הכלים, חסר כתר, חוכמה דאורות, מטעם הפכיות כלים ואורות. וכבר ידעת, שעניין עליית היתתה בעיניים עושות שיתוף מידת הרחמים בדין, שתחילתו יצא בעולם הניקודים, ולא לא בנקודות השג. שם היה שורש לזה. אבל הפעם הראשונה שנעשה על זה זיווג היה בעולם הניקודים. ולא נתקיים. לא נתקיים הצמצום בית שם. לא נתקיים המציאות הזאת שם, בעולם הניקודים. מדוע? מחמת המקרה, עברנו את תפשין סמר ג' מחמת המקרה זה שבירת הכלים. אלא תחילת הקיום שלו מתחיל מעולם התיקון, דהיינו עולם האצילות ואילך. אז מה למדנו עד כה? למדנו שתי עניינים עיקריים. א', כל ספירה מתחלקת לשלוש, כתר חוכמה בינה מצד הכלים, נפש רוח נשמה מצד האורות, המתלבשים בכלים. נקודה שנייה, שצמצום ב' שיצא בפעם הראשונה בעולם הניקודים, לא מתקיים שם, אלא רק בעולם הצילום. אלה שתי הידיעות שיש לנו עד כה. והנה, ג' השלישים הנהל שבכל ספירה, קיבלו שינוי גדול בספירת היסוד. אז כל הספירות, אנחנו אומרים, בכתר יש כתר חוכמה בינה. בחוכמה יש כתר חוכמה בינה. בבינה יש כתר חוכמה בינה. בתוך זירה שמתחלק לחסד גבורה תפארת ניצחון, לכל אחד מהם יש כתר חוכמה בינה. באים ליסוד, יש רק כתר חוכמה חסר בינה. למה? אומר כך. הוא מטעם כי בינה רק עד הודי התפשטותה. כמו שנתבהר בזוהר, וכמו שלמדנו בחלק ה. הוא כבר נתבהר טעם הדבר שהוא מכוח חיסרון החסדים שבקליד היסוד. שורש הכלים הוא בגלגלת. שורש התלבשות אורות בכלים הוא באב. הכלי של יסוד המתגלה מצד התלבשות האורות שבו הוא כשאב בא למלא את גלגלת. כשפרסוף הבא למלא את גלגלת זה מציאות שורשית שאנחנו גוזרים את הרעיון של הכלים שהתלבש בהם מהתור, אז אני יודע, הנה זה הכלי שלי. העיר את הכלי הזה של היסוד. מה העיר את הכלי של היסוד? לכאורה הכלי של היסוד שייך לזירנפין. איזה עוד צריך להיות בזירנפין? אור של חסדים. אבל כאשר היו לנו כלים ריקניים, כלי ריקני של כתר שבא מגלגלת וחוכמה ובינה וחסד וכן הלאה, יסוד ומלכות, באים אורות להלביש אותם. כשבאים למדרגת אב, שזה חוכמה, אז האור הגבוה ביותר הוא חוכמה. אז מה מאיר בכתר? מאיר חוכמה. ובחוכמה מאיר בינה. ובבינה מאיר חסד. ובחסד מאיר גבורה. זאת אומרת, בינה שצריכה להשפיע חסדים, שהיא נקראת אימא, אימא עד הוד התפשטותה. למה? כי אם נמשיך את זה, שיש לנו פה גבורה, תפארת, נצח ועוד, אז הכלים שמתפשטים, האורות שמתפשטים אליהם, לגבורה מתפשט תפארת, לתפארת מתפשט נצח, לנצח מתפשט הוד, להוד מתפשט יסוד, והנה כל השישה חסדים שמתפשטים מהבינה שהיא נקראת אימא, אז אימא עד הוד התפשטותה, עד הכלי של הוד ולא יותר. פה נגמרה הבינה להתפשט. משמע שכוח החסד לא מתפשט מעבר להוד. זה נקרא אימא עד הוד התפשטותה. יוצא של היסוד אין את הכלי הזה של החסדים של אימא. יוצא שאין לו חסד. אין לו את מידת החסד. לכן, התכונה שלו
הוא צר מחסדים, ואריך כי הוא שייך, אריך זה מכיוון שהוא אב, והוא צר כי פה יש לו הפסק על החסדים, כי האור שלו, שאור החסד שלו, לא מתלבש בו, אז לא נותן לו את הכוח של החסדים. אז אין לו חסד. אמא, שצריכה לתת לו את כוח החסד, לא חיבקה אותו, את היסוד, את הצדיק הזה שלה, לא חיבקה. נשאר שהוא צר מחסדים. אז היסוד הזה אומר עליו, כי לא הגיע אל הכלי יסוד רק אור האחוריים שלו. מחמת הזדקחות, זה בחינה א', אחוריים זה בחינה יותר קטנה. בחינה יותר קטנה מבחינה א', היא קומת מלכות. לכן הוא אומר, מחמת הזדקחות הבחינה א', שהיא קומת היחסדים. ועל כן, נעשה שם הכלי ההוא לבחינת שורש להי גבורות. היסוד הופך להיות שורש להי גבורות. ואף על פי שזה היה בפרצוף אב, ואב הוא שורש להתלבשות אורות בכלים. אמנם שם קיבלו הכלים ציורם הראשון. כי מפרצוף הכתר דק, היו הכלים והאורות מעורבים זה בזה, בלי שום מכר כלשהו להבחין ביניהם. למה? כי שם האור והכלים בא, בפעם הראשונה, ביחד, בטעמים. לאחר מכן האור הסתלק בגלגלתה, ואז היה היכר לכלים, אבל לא היה היכר לצורה של הכלי. מה נותן את הצורה של הכלי? האור שמאיר שם. אף פעם לא הייתה מציאות שהכלי הרגיש את האור. כי אחרי שהאור, הכלי מרגיש את האור, זה כשהוא היה ריק ונמשך אליו אור. אם נהייתי רעב ואכלתי אוכל, אז אני מרגיש את הטעם. אם האוכל היה תמון בי מלכתחילה, אני לא מרגיש את הטעם. עכשיו, כשהסתלק ממני אור, אז הכלי הזה משתוקק. אני רוצה עכשיו לאכול בורקס. אני רוצה עכשיו לאכול ספגטי. אני רוצה עכשיו לשתות מיץ אבטיח עם ננה. זה מה שעכשיו בא לי לעשות, כי היה לי חסר, טעמתי, אבל היה לי חסר קודם, אז כשהוא מסתלק. בפרצוף העם, היו כלים ריקנים, הגיע אורות. עכשיו אני בא לבדוק את היסוד. ביסוד, הגיע אור של מלכות, של גבורות בכלל. לא הגיע לאור חסדים. אז נכון, כשמסתלק האור, אז הכלי הזה אומר, רגע, עכשיו אני גבורות, אומר היסוד. ואף על פי שזה היה בפרצוף האבדל, שם קיבלו הכלים ציורם הראשון, כי שם פעם ראשונה התלבש אור בכלי רקן, בכלי מוכן מראש. כי פרצוף הכתר דק, היו הכלים מאוד מעורבים זה בזה, בשום מכיר כלשהו להבחין ביניהם. וזה סוד שהבינה נסתיימה בספירת האור. רוצה לומר שאור החסדים, כמו שראינו בציור, שאור חסדים שמתפשט מהבינה, אז כל בב החסדים שמתפשטים מהבינה נסתיימים בעוד, כי אור היסוד מאיר בכליות של עוד. כי שם נזדקה אוביות, זה בחינה א'. נגמרו החסדים להתפשט. מזדקרת בחינה א', התחילה להתפשט בחינת שורש. ונתבטלה קומת החסדים, שהיא מבחינת הבינה, שאינה אלא אור דחסדים כנודע, ואינך רואה, שאין בכלי של היסוד רק בית כלים, כתר וחוכמה. למה? חסר שם כלי דבינה, אין לו כלי של חסדים. ונמצא הכלי של היסוד, בהרשק שאר הכלים, שהוא חסר שליש תחתון שלו, אין לו בינה. כל כלי יש לו כתר, חוכמה, בינה. פתאום אנחנו מגיעים לכלי של היסוד, ורואים שבכלי של היסוד יש רק כתר חוכמה ובינה אין לו, חסר לו בינה. למה? כי אם הכלי החסד עד לא תתפשטו אותה. ולפי הרבה שאלה הייתה בעיניים ובינה קיבלה לתוכה הצמצום של המלכות, ומלכות קיבלה לתוכה מידת החכמים של בינה, בסוד הכתוב, ותלכנה שתיהן, כמו שראינו ברות, עד שהחוכמה בעצמה נתחלקה ונתקנה לזכר ונקבה. למה? כי נהיה במיעוט של המלכות. כמו שכתוב בזוהר, זה אבא הוציא אמא לחוץ אודות בינה. ואבא עצמו התקן כאתחר ונוקבה. שזה סוד נקווה עיניים. כי העיניים
שאין חוכמה נתקנו בנו כבר, כנזכר להם. הנה אז עלתה היתתה ונכללה ביסוד. נעשתה לשליש התחתון שלו. בסוד התרה לראש צדיק. ואז השיג היסוד גימל שלישים כמו שאר הספירות. אלא שעדיין יש חילוק גדול ביניהם. כי בכל הספירות נמצא שליש התחתון שלהם מבחינת הכלי דבינה. דהיינו גר דבינה כנראה. אולם ביסוד נמצא שליש התחתון שלו מבחינת היתתה שהיא המלכות אחר שנתחברה ממנה וקיבלה ממנה מידת הרחמים. והבן שיש חילוק, תכף אני מסביר, והבן שיש חילוק עצום בין השליש תחתון של שאר הספירות שהיא מבחינת בינה בעצם, ולמרות שמלכות עלתה אליה היא עשתה בה מיעוט אומנם, ולכן היא יכולה לשמש כנקבה, אבל היא עצם בינה. אז היא עצם בינה, אלא שקיבלה לתוכה מבחינת היתתה כדי למתקה. כדי למתק את היתתה. בין השליש תחתון של היסוד, שואתתה בעצם, אלא שיש בה ביטוק של הבינה וסוד החיבור הנה. אז בכל שאר הבחינות, יש בינה בעצם. ומה שיש שם היתתה, שזה השליש התחתון שלה, היא בתוך מסגרת הבינה. בתוך מסגרת גרד הבינה. אז לכאורה יש חיסרון, אבל בתוך מסגרת של השלמות של הבינה. אז יש בינה שם. אבל כשבאה המלכות הזאת למיעוט במקום שאין בינה, וזה תבין, סוד הכתוב, וכל, שזה היסוד, בשליש, זה היה למשל שתחתון שלו, אפר הארץ, באה המלכות, בלי בינה. שהרב מפרש אותו על הכלי של היסוד, שהשליש התחתון שלו, שהוא ההתרה, עברנו לעמוד תפשצמח דלת, וכונה אפר הארץ, שהיא המלכות. משבר, למה? וזה מיוחד ליסוד, כי אין שם תבינה. משמענו בזה ששליש התחתון של היסוד אינו כשאר הכלים שהוא בינה, אלא שהוא המלכות בעצמה, שהיא קנתה מקומה שם, ושם היא שורשה של המלכות שעלתה לבינה. מה עם מלכות עצמה? מלכות עצמה יצאה מהמשחק. שאלנו רק תת ראשונות, כי מלכות נגנזה ברדלה, אי אפשר להשתמש במלכות. רק כשמלכות עלתה לבינה, אז בתוך מסגרת של היסוד, אין לה לכאורה המתקה מהבינה שיש בעצם הספירה. עוד פעם, בכל ספירה וספירה, עלתה המלכות לבינה של הספירה. ויצא שם מיעוט כך שהבינה משמשת שם כנקבה, לחוכמה. למה? כי היא נהייתה כמו נקבה עיניים, נהייתה נקבה לחוכמה. אבל, בדרך כלל המלכות היא הנקבה. אבל בצמצום בעת, הבינה הפכה להיות נקבה. כי מלכות עלתה לשם. במלכות עצמה, לא מדובר על המלכות שתעלה למלכות, כי כל המלכות יצא מהמדרגה. אבל ביסוד, כשהמלכות באה לעלות לבינה, אז היא עלתה לשם. אבל היא נמצאת שם לבדה. זאת אומרת, בכל הספירות מלכות עלתה לבינה. אז יש מלכות בבינה. אבל היא רק התקללות, לא צריך אותה שם כעצם. אבל כשהיא עלתה ליסוד, צריך אותה שם כעצם, כי היא משלימה אותו. אין לו שליש תחתון. אז מי שמשלים אותו שם זה המלכות. זה שהמלכות משמשת שם כנקבה, שיש לזה יתרון ויש לזה חיסרון. מה היתרון? שהיא עצמאית שם. מה זה עצמאית? היא העצם שם. בתוך היסוד. מצד שני, אין לה שום דבר של מתיקות. כי אין שם בינה. ובכל הספירות האחרונות היא לא עצם. וכרגע במצב הזה אנחנו נמצאים. אז כשאנחנו אומרים שאין בינה ביסוד, הכוונה היא שאין את הצורה שבכלי. מה נותן את הצורה? הצורה זה שהיה אור במדרגה, הסתלק האור, ונשארו רשימות של אותה הערה שהייתה שם. כמו שאמרנו קודם על האבטיח או על הבורקס. אכלתי, אין לי, יש לי רשימה.
אומר ביסוד, בכל אחד מהספירות התפשטו ג' אורות. איזה אורות? כתר חוכמה בינה. מצד הכלים שהיו שם, כתר חוכמה בינה. אז אומר, המציאות של כלי דה בינה לא קיימת שם, כי לא הייתה שם הערה. איפה לא הייתה הערה? אומר, במציאות הראשונה שלה, מפרצוף אב, לא היה שם הערה של חסד שבא מהבינה. ולכן אין בה בינה. אין בה את החסד הזה. עכשיו, שאלת שאלה, אם אנחנו מדברים על ג' כלים, אז לכאורה קור הנפש אין שם. אומר, נכון, אבל השאלה איפה באה להעיר הנפש הזו? אם הנפש מהירה בכוס עגולה, אז הנפש מקבלת כלי עגול. אם הנפש מהירה בכלי, כל אור שהוא, בכלי עגול, היא מקבלת קונוטציה עגולה. אומר, אין שם כלי כזה שקוראים לו בינה, שנובע מהחסד. כשנשארו שלושה כלים, אז הם צריכים לקבל איזשהו כוח שיהיה בהם של כתר, של חוכמה ושל בינה. וכתר, חוכמה ובינה קיימים בכל ספירה. רק בספירה הזאת של היסוד לא קיים בינה. לא קיים את הכוח של החסד הזה. ולכן גם אם יהיה אשר מורה נפש והסתלק, אין שם כלי כזה שיקבל את אור הנפש, שנקרא בינה. כי אין שם חסד במקורו, בפרצופיו. אז השאלה היא, מה הכוונה שאין בינה ביסוד? מאיפה באה בינה? מאיפה באה כתר וחוכמה? התשובה היא, שאת הכל אנחנו גוזרים מפרצוף אב, מהתלבשות אורות בכלים בפרצוף אב. פרצוף אב, הכלים המדוברים שיש שם, זה הכלים הרקנים מגלגלת. מצד היותם כלים של גלגלת, לכולם יש כתר. מצד היותם בתוך פרצוף אב, לכולם יש חוכמה. בינה, זה עניין מחודש שם. זה דבר שלישי שצריך לבוא במדרגה הזאת. זה אור הבינה שצריך להתפשט שם. לבינה עצמה יש בינה כי היא העצם. לכתר וחוכמה שם יש בינה כי כל אור שבא ומתפשט, מתפשט מהאינסוף ועובר דרך הכתר וחוכמה. אז יש להם כתר וחוכמה לכולם. ובינה יש לעליונים. איפה יש לזירנפין? לזירנפין מתפשטות הבינה. רק התפשטות הבינה לא מגיעה ליסוד. אז לכל הזירנפין, חסד, גבור, התפארת, נצחות, יש את האור הבינה מהתפשטות העליונים. כתר וחוכמה יש לו, כמו שאמרנו קודם, כתר מהכלי, וחוכמה מעצם הפרצוף. ובינה מאחן יש לו, בינה יש לכולם, חוץ מהיסוד, מהתפשטות הבינה. וזה הכוונה שאין בינה ביסוד. זאת אומרת, קנינו את הכוחות של הכלים מתוך פרצופם. לכן אנחנו אומרים שהוא צר ועריך. הלאה. ויש כאן הבנה יתרה. כי לפי הכלל הנודע, שמדרך הכלים הוא, אשר העליונים נגדלים תחילה, בהפך מן האורות שבהן, התחתונים נגדלים תחילה, כי הכי קשה, שאין כלל בחילת מלכות בעשר ספירות. להיות שחר, עליית היתתה בעיניים, לא נשאר בשום פרצוף, בספירה, זו לא עד ג' כלים לבד, שם כתר חוכמה בינה, ובאורות נפש רוח נשמה, ואם כך, איך אפשר שהמלכות תקבל תיקונה, בשעה שאין לה מציאות בשום ספירה? זה שמשמענו הרב. כי נשאר לה מציאות. יש מציאות. לכאורה אתה אומר לי, מלכות איננה, היא נגזה ורד לה. מאיפה יש לי מלכות? יש לי מלכות, לא המלכות הפרטית שהייתה בצמצום א', אלא אותה מלכות שנמצאת עכשיו ביסוד, זה הרצון שיש לי, זה הלב שיש לי. עכשיו אני רוצה לב, צריך לגזור אותו, לא כדבר פרטי שעומד בפני עצמו, אלא שנגזר מהשכל, שנגזר מהיסוד. כי עכשיו איפה הוא השכל שלי? איפה הלב שלי? הלב שלי הוא ביסוד. מי זה היסוד שלי? זה שייך לתת ראשונות. הוא המשמיר אצלי, הוא בונה לי את הרצון. כי הוא, אין לו חלק בבינה, וזה שמשמענו הרב, כי נשאר למציאות. איפה? בשליש התחתון של היסוד. כי הוא, אין לו חלק בבינה משורשו כנל. וכן לקח היתתה במקומה, כמו שנדבר לעיל, שאומר, הרי אמרת לי שאין מלכות.
אם אין מלכות, מאיפה יש לי מלכות עכשיו פתאום? איך יהיה לי מלכות בעולמות? ואותה מלכות שהתכללה בתוך היסוד, היא תשמש לי כמלכות. אבל היא בתוך היסוד, היא לא מלכות. רגע, לאט לאט. את כל המלכות שאנחנו רוצים לבנות בשבע זמנים, אנחנו לוקחים מפה, מהשליש הזה. מפה אנחנו לוקחים אותה, פה היא רק נקודה. והשליש הזה, אני עונה לך גם דוד, השליש הזה זה רק נקודה. כי חלק מספירה נקרא נקודה. זה נדבר עוד קצת בהמשך. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהו הזמן הראשון של המלכות? שאלה שנייה. הסבר מדוע בכל מדרגה לאחר צמצום ב' וכן בכל ספירה יש רק ג' בחינות, מקף ג' שלישים, כתר, חוכמה ובינה. בסוגריים, הסתייע באות כף וב בחלק וב. שאלה שנייה, מדוע ביסוד אין בינה? הסבר אגב כך את המושג אימא עד הוד התפשטותה, בסוגריים, הסתייע בחלק ה' בעמוד שין למד וב. שאלה שלישית. רביעית. שאלה רביעית. אסבר את המושג, לא, סליחה לפני כן, מהיכן יש לכל אחת מהספירות כתר וחוכמה ובינה. שאלה חמישית, אסבר את המושג וכל בשליש עפר הארץ. עד כאן היום, תודה רבה.